אפילו לא בטווח קרוב, אלא ממש רחוק, אנחנו זזים יד אחורית על הפנים, יכול טיפה לשחק עם היד הקיצות ועם הראש, שימו לב שהעקב כל הזמן למעלה, הגוף שלי מוטען, ואני רוצה בלי תנועה מקדמת, יש הרבה אנשים שעושים תנועה מקדימה, זורקים את הג'ם, מורידים את היד, מרעילים הפנים, אז אני רוצה בלי התנועה הזאת, בלי מאוד רחוק, לנסות להגיע פנימה. אז הצעד שלי הופך להיות טיפה רחוק, טיפה ארוך, הרגל הקדמית תעשה צעד טיפה יותר גדול מהרגל האחורית, טיפה. נגעתי, אני חוזר טיפה אחורה. ועוד פעם, כל הזמן תנסו שזה לא יקרה. הלמידה הזאת, יאללה, להישאר, היד מנסה להיות רפויה ומהמקום שלה לצאת קדימה. תנסו שהתנועה של היד תגדיר את התנועה של הרגל. כלומר, היד שלי מתחילה לצאת לפני הרגליים. איפה אני מסיים? כאן. כתף מעל הסנטר, יד שנייה על הפנים או מול הפנים, שניהם עובדים, כתף טיפה גבוה. נגעתי, או לזוז, או לצאת חזרה. או לזוז, או לצאת חזרה. ארוך, כל הזמן ארוך. תנסו לבדוק את הטווח, מאיפה אתם יכולים להגיע אליו בלי לאבד את השינוי משקל. בלי להיות מוסקר. שאלות על הרגיל הראשון? רג'ה.